אנשי הגליל, אנחנו בשם אנשי הגליל, בשם ראשי המועצות והתושבים, מרגישים שהמשרד הפעם לקח את העסק ברצינות. אנחנו רואים את הדחיפה, רואים את הסיוע, רואים את הירידה לפרטים, איך עובדים, מה עושים, תוכניות עבודה מסודרות, ובדרך הזו אני משוכנע שאנחנו בקרון שאנחנו נוסעים היום לכיוון הגליל, הקרון הזה עוד נראה אותו בעזרת השם גם בקריית שמונה. אבל אתה שתהיה רכבת בדעת, זה מראה למה שזה רכבת חלה. אתה אמרת לפדר, תגיד שתהיה רכבת בדעת, מה כולם יגידו?